היום הלכנו על הקטע של האופניים, יום בריאות, התחלנו בצלילה, בלענו קצת מים, למרות שלא היינו צמאים, בעיקר שלא היינו צמאים. תכלס, בינתיים הצלילות של אילת וסיני לא רואות פה. יש יותר מה לראות בצלילות באילת ובסיני. הנה ויקי מרימה את היד, כן, כן. לקחנו לנו רמקול לדרך, שמנו שירים. לא, את לא עושה את זה. את לא עושה את זה, לא. לא, את לא עושה את זה. לא. ויקי לרגע הורידה לי את הלב, שהחזיק את הרמקול ביד, תוך כדי הנסיעה. נשים לא אמורות לנהוג ולעשות... רגע, מה, ימינה? אתם איך היא מדברת עליי? בואי המטורפת, בואי לימין, לימין. זהו, עכשיו נשאר לנו רק עוד איזה 4-5 קילומטר לעיר משמע. מקווה שנוכל לחזור עם האופניים. אתה יודע כמה פעמים אני הולכת לחשוב על הרגע הזה של האופניים שאתה נוסע על האופניים ואתה פאקינג לא חושב על כלום כאילו. כן, ולוויקי בדירה יש אופניים מקופלות כבר כמה חודשים טובים או כמה שנים טובות שלא נגע בהם. אבל קל לדבר, כן, קל. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. סתם חיקוי שלי לעברי לידר. בגבעתיים אתה רוכב בעיר, זה לא אותו דבר. פה כאילו... תראה איזה יופי, הכל ירוק. למה, גם בגבעתיים יש איזה דשא קטן, 4x4, לא משהו... אין איזה דשא, אפשר למצוא איזה דשא שם. מזל ששמתי מגבת. למה רעש? למה רעש? הולה סניור! ויקי, לא יותר מ-60, אני מבקש. טוב, אני מתחיל להתעייף. And we out.